Perek Lamed Gimel. Oy shoded ve'ata lo shadud, uvoged ve'lo vaged uvach, kahatimcha shoded tushad, kannelotcha livgod yivgedu vach. Adonai honenu lecha kivinu, heye zeroam labekarim af yeshuatenu be'et zara, mikol hamon nadedu amim, merommemutecha nafetsu goyim. ואוסף של הלחם, אוסף החסיל, כמשק גבים שוקק בו. נשגב אדוני כשוכן מרום, מילי ציון משפט וצדקה. והיה אמונת עיתך, חוסן ישועות חוכמה ודעת, יראת אדוני היא אוצרו. הן אראלם צעקו חוצה, מלאכי שלום מר יבקיון. נשמו מסילות, שבת עובר אורח, הפר ברית, מאס ערים, לא חשב אנוש. אבל אומללה ארץ, החפיר לבנון כמל, היה השרון כערבה, ונוער בשן וחרמל. עתה אקום יאמר אדוני, עתה ארומם, עתה אנשא. תהרו חשש, תלדו קש, רוחכם אש תאכלכם. והיו עמים משרפות סיד, קוצים כסוחים באש יצטו. שמעו רחוקים אשר עשיתי, ודעו קרובים גבורתי. פחדו וציון חטאים, אחזה רעדה חנפים, מי יגור לנו אש אוכלה, מי יגור לנו מוקדי עולם. הולך צדקות ודובר משרים, מואס בבצע מעשקות, נוער כפיו מתמוך בשוחד, אוטם אוזנו משמוע דמים, ועוצם עיניו מראות ברע. הוא מרומים ישכון, מצדות צלעים משגבו, לחמו ניתן, מימיו נאמנים. מלך ביופיו תחזנה עיניך, תראנה ארץ מרחיקים. לבך יהגה אימה, איה סופר, איה שוקל, איה סופר את המגדלים, את עם נועז לא תראה, עם עמקי שפה משמוע, נלעג לשון אין בינה. חזה ציון קריית מועדנו, עיניך תראינה ירושלים נווה שאנן, אוהל בל יצען, בל יסע יתדותיו לנצח, וכל חבליו בל ינתקו. כי אם שם אדיר אדוני לנו, מקום נהרים יאורים רחבי ידיים, בל תלך בו עוני שיט, וצי אדיר לא יעברנו. כי אדוני שופטנו, אדוני מחוקקנו, אדוני מלכנו, הוא יושיענו. נטשו חבלייך, בל יחזקו, חן תורנם בל פרסו נס, אז חולק עד שלל מרבה, פסחים בזזו בז. ובל יאמר שכן חליתי, העם היושב בה נשוא עוון.